בסרטון הזה נחזור לכמה רעיונות שבטח לקחתם כמובנים מאליו מאז שהייתם בני 3 או 4, אבל אם נבחן אותם בעין אחרת, זה יעזור לנו לבחון מערכות מספרים אחרות. יש לנו 10 ספרות במערכת המספרים המוכרת, הבה נספור. אם אין לנו כלום, אז זה 0. אם יש לנו עצם 1, יש לנו את הספרה 1, אולי נצייר את זה? אז 0 ו-1. אם יש 2 עצמים, יש את הסימן 2. ואם 3 עצמים, אז הסימן 3. נסדר קצת את המסך. אם יש לנו 4 עצמים, נשמש בסימן 4. אם יש לנו 5 עצמים, נשתמש בסימן 5. אם יש לנו 6 עצמים, נשתמש בסימן 6. אם יש לנו 7 עצמים, נשתמש בסימן 7. אתם בטח מגרדים בראש, שואלים, למה אתה מתיש אותנו? האם יש לזה סיבה? אם יש לנו 8 עצמים, נשתמש בסימן 8. אם יש לנו 9 עצמים, נשתמש בסימן 9. ברגע שיש לנו 10 עצמים, מה נעשה? השתמשנו כבר בכל 10 הספרות. נכון? השתמשנו בכל 10 הספרות שלנו במערכת על בסיס 10. אנחנו מתחילים להשתמש שוב בספרות, אנחנו משתמשים במיקום הספרות. 10 מציין שיש לנו 1 עשרות ו-0 יחידות. זה המיקום של העשרות ויש לנו פה 1. במערכת הזו זה מסמל 1 עשרות ועוד 0 יחידות. זה למעשה סימון במערכת הזאת. אבל היינו חייבים להשתמש שוב בספרות. אולי היינו ממציאים ספרות חדשות. אם היינו סימנים חדשים לערכים הללו, לדוגמה, אם 10 היה בעצם סימן של כוכב, לא היינו צריכים להשתמש במחזור של ספרות. ולדוגמה, לערך 11 היה סימן אחר. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. ובכן, 11 במערכת המוכרת שלנו מסמנים כ-1 עשרות, רק רגע, 1 עשרות, כלומר 10, ועוד 1 יחידות, כלומר 11. נכון? זה אולי מוזר לחשוב על זה כך, אבל זו השיטה שאנו משתמשים יום-יום. זה סימן של כמות עצמים. אם הייתה לנו מערכת מספרים על בסיס 12, הבנויה על 12 ספרות, אז אולי במקום להשתמש בספרות שוב, היה לנו סימן מצחיק, לדוגמה סמיילי, כדי לסמן את ה-11. מי יודע? למעשה, נציג מערכות מספרים על בסיס מספרים גבוהים יותר בסרטים עתידיים, ונכיר את הסימנים שמשתמשים. אך כרגע נחשוב איך נספור ואילו סימנים להשתמש דווקא במערכות על בסיס פחות מספרים, במיוחד מערכת שבנויה על 2 ספרות בלבד. אם היה לנו רק את הספרות 0 ו-1. כלומר, למעשה, המערכת שאנו רוצים לייצג היא על בסיס 2 ספרות. המערכת המסורתית שלנו היא על בסיס 10. יש לנו 10 ספרות, מ-0 עד 9. איך נספור רק עם 2 ספרות? אם יש לנו 0, אז עדיין נכתוב 0. בשביל מה יש לנו 0, נכון? אם יש לנו עצם 1, עדיין נוכל להגיד שיש לנו עצם 1. ולסמן אותו כ-1, כי הספרות במערכת על בסיס 2 הן 0 ו-1. לכן, אם יש לי עצם 1, נוכל להשתמש בספרה 1. אבל עכשיו יש לנו 2 עצמים. ואנו מוגבלים רק לשתי ספרות על מנת לייצג את כלל המספרים. איך נייצג את זה? ובכן, במקום לכתוב במיקום של העשרות, נכתוב במיקום של ה-2. זה נשמע מאוד לא טבעי ומוזר, אבל ניתן להתרגל לכך. כאן, על בסיס 10, היה לנו 1 עשרות ו-0 יחידות. על אותו עיקרון, במערכת על בסיס 2, יש לנו 1 שתיים ו-0 אחדים. נבהיר את העניין. המספר הזה מציין 1 שתיים ו-1 אפס. כדי להבין לגמרי את האנלוגיה שעשינו, במערכת על בסיס 10, אם יש מספר גדול, כמו לדוגמה 256 במערכת על בסיס 10, מה למעשה מציין המספר הזה במערכת הרגילה? יש כאן 200 או 2
כפול 100, נכתוב את ה100 בעצם כמילה, כדי לא להתבלבל עם הסימנים, 2 100, ועוד 5 כפול, אוי, סליחה, ועוד 5 עשרות, 200, ועוד 5 עשרות, ועוד 6 אחדים. זה מה שהמספר הזה מייצג. חשפנו את זה, בכך שזזנו 2 מקומות שמאלה והגענו למיקום של המאות. זה של העשרות, וזה של האחדים. אם אתם זוכרים חזקות, זה שווה ל-10 כפול 10, זה שווה ל-10 כפול עצמו פעם אחת, וזה שווה ל-10, ניתן להגיד, 10 בחזקת 0, נכון? כמו שלמדנו בחזקות, זה 10 בחזקת 2, זה 10 בחזקת 1, וזה 10 בחזקת 0. אם נוסיף פה עוד ספרה, זה המיקום של האלפים, 10 בחזקת 3. עשה אותו דבר במערכת על בסיס 2, אבל במקום נשתמש ב-10, נשתמש ב-2. אז זה המיקום של ה-2, זה המיקום של ה-2, זה המיקום של ה-1. אם נוסיף עוד ספרות, שימו לב, במערכת על בסיס 2, שום מספר על בסיס 2, זכרו, במערכת על בסיס 2 נשתמש רק ב-0 ו-1. אז אולי אין לנו את המספר 1, 0, 1, 0. אם נחשוב על זה, בבסיס 10, המספר הזה היה מציין את מיקום עשרות, מאות ואלפים בהתאם. אבל מערכת על בסיס 2 זה אחרת. משום שאנחנו רק משתמשים רק בשתי ספרות. זה יהיה עדיין עמדת האחדים. זה עכשיו עמדת השתיימים. סגרו שבסיס 10 זה היה מיקום עשרות, ואתה זה השתיימים. המיקום הזה יהיה כאן, אם כאן זה היה של המאות, כי זה 10 כפול 10, אז כאשר נזוז 2 מקומות במערכת על בסיס 2, זה יהיה המיקום של 2 כפול 2. כלומר, המיקום של ה-4, והבא יהיה של ה-8. לכן, אם ננתח את המספר הזה על בסיס 2, אז 1, 8, ועוד 0, 4, ועוד 1, 2, ועוד 0, 1. ברור? אם נרצה לפיכך לייצג את המספר הזה על בסיס 10, זה 8 ועוד 2. כלומר, במערכת המוכרת לנו על בסיס 10, זה יהיה שווה ל-8 ועוד 2, שזה 10. במערכת על בסיס 10, סימן 10, ייצג את הכמות הזו של 10 עצמים. וכך נייצג זאת במערכת על בסיס 2. זה כמובן הסימן הנפוץ והמוכר לנו. אבל נמשיך ונחדד את העניין. כמות כזו של עצמים במערכת על בסיס 2, אם יש לנו 2 עצמים, זה 1, 2 ו-0, 1. 3 עצמים יהיה 1, 2 ו-1, 1. נרשום את זה כאן, אז זה יהיה 1, 2 ו-1, 1. כך כותבים 3 עצמים במערכת על בסיס 2. כאשר יש לנו 4 עצמים, איך נציין זאת? כ-1, 4, 0, 2 ו-0, 1. ברור? השתמשנו במיקום של ה-4, ניצלנו כבר את המיקומים של 1 ו-2, ואנחנו נאלצים להשתמש במיקום חדש, רק על בסיס הספרות של 0 ו-1 בלבד. אז זה 1, 4, 0, 2 ו-0, 1. 1, 0, 0. אם נוסיף עוד עצם, אנחנו מוסיפים עוד 1. אז אתה נרשום 1, 4, 0, 2 ו-1, 1. זה מייצג כמות כזו של עצמים במערכת הזאת. זה אינו מייצג 101 עצמים, אלא זה מייצג 4 ועוד 1. אם נרצה להמיר את זה למערכת על בסיס 10, נראה שזה 1, 4, 0, 2 ו-1, 1, ולכן זה כמו 4 ועוד 1, שזה 5. ונייצג את זה בסימן 5 במערכת הרגילה. זה סימן שכמובן לא קיים במערכת על בסיס 2. נמשיך עם עוד עצם. כיצד נייצג את הכמות הזאת? יהיה לנו 1, 4 ועוד 1, 2 ועוד 0, 1, נכון? הסימן יהיה 1, 1, 0. תדעו שזה די כיף לספור במערכת על בסיס 2, וזה נהיה אינטואיטיבי. במקרה הזה נוסיף עוד 1 ונייצג את זה כ-1, 1, 1. כאשר נגיע לכמות של 8, שוב נצטרך לייצר מיקום חדש של 2 בחזקת 3, כלומר המיקום של ה-8, 1, 8 ו-0, 4, 0, 2 ו-0, 1. זה אמנם נראה כמו 1,000, אבל זה יהיה שווה 1,000 במערכת על בסיס
10, ובמערכת על בסיס 2 זה רק 8. לא להתבלבל. אם נוסיף עוד עצם 1, אז נייצג את זה כ-1.8 וגם 1.1. כלומר, הסימן יהיה 1.0.0.1. אחרון חביב, נעשה 10 עצמים על בסיס 10, זה 10. על בסיס 2 זה 1.8, 0.4, 1.2 ו-0.1. כלומר, 1.0.1.0, נכון? תוכלו לשגע את החברים בחידות על מערכת על בסיס 2, כאשר הם מכירים רק מערכת זו שהיא מערכת על בסיס 10. אז תן...